מזל טוב ליום הולדת, אני פה מחזיק כרמל סתרים. זה לא מצחיק. זה לא מצחיק. נפל תאכלי לאור. לוידאו? אורוש, המון מזל טוב. כן, הנה מתנה מחווה. לא, די להפיל לדבר איתה. לא, די. המון הצלחה בלימודים וכל הדברים. ושכל מה שאת עושה יתגשם. כן, בהצלחה עם נתנאל. וזהו. ואני אוהבת אותך מלא. של מי זה? מי תרמה? אור, זהו, עכשיו כבר על וידאו. אור, שיהיה לך מלא מזל טוב, בהצלחה בהכל, במיוחד עם נתנאל. אם את צריכה לצאות לדברים וזה, תשאלי אותי. תשאלי אותה, היא מסתירה. תשאלי דוריה. טענת לעצמך? שלומית. שיקולים. אור הביא לי מתנה. אור הביא לך? זה יולדת של אור. בסדר, אבל יש את זוג, אז אני צריכה זיווג. מעניין לי. אוקיי, חווה תאכלי לאור. אור, המון מזל טוב, הרבה בהצלחה בלימודים, תהני בחופש. הוא גם חמוד, אבל הוא גם אליו. מזל טוב. אור משהו. אביב. תאכלי לאור. הבן של... די, טוב, בנות, אתם מה משעממות? מה הם רוצה לדבר? אורוש, המון מזל טוב, שיהיה לך הרבה בריאות והצלחה ושתמשיכי להיות שותפה לשיעורים וחברתי לכיתה וזהו.